ועוד ועוד. אתם יודעים כמה אני שמחה להזמין לבמה, מאיה קיסרי, משנים מנסה לשדר אותה לעלות לבמה ולספר, ואני שמחה שהיא הסכימה להגיד כמה מילים. שלום, לא התכוונתי לדבר, רק ששמעתי פה החלטתי בכל זאת לספר אנקדוטה. כשהייתי ילדה ולמדתי בקיבוץ, בתיכון, ישבנו על הדשא עד הרגע האחרון שהמורה הגיע. כשהמורה בא, הלך לו על השביל אל הכיתה בין המדשאות, היינו צועקים, הוא בא, הוא בא. ואז הוא היה נכנס, סוגר את הדלת, מי שנשאר בחוץ, נשאר בחוץ. והיה אומר, הוא בא, המוות, השחור. עכשיו, את הציטטה הזאת אני מכירה מגיל 16 ולא ראיתי אותה. כשקראתי איפשהו בפרויקט, ביומן הזה, שמעלים את צ'רניחובסקי, אני שמעתי אחרונה כמובן, אז ביקשתי גם אני להקליד משהו. ומכיוון שביקשתי אחרונה, אז קיבלתי את שירי וורמייזה. שירי וורמייזה זה שירים איומים ונוראים להקלדה ולקריאה. וזה המוות השחור, איך ששימו את היהודים, איך שהבן של הפריץ רוצה את בת הרע והיא מתאבדת. זאת אומרת, זה שירים פשוט נוראים. ובעודי מקלידה, אני פוגשת שם. הוא בא, המוות השחור. שם הדעה כפול. הוא בא, המוות השחור. ואז נודע לי מאיפה השורה הזאת.